אוקיי, בואו ניקח דקה דומיה כדי שתוכלו להקל את מה שאתם רואים כאן עכשיו. כן, פורים כבר עבר מזמן, ולא התקלקל לי הבייביליס. מה שאתן רואות על הראש שלי זה השיער הטבעי שלי. כן, כן. אני יודעת שחלקכן, או רובכן יותר נכון, יהיו בשוק, כי למרות שאמרתי הרבה פעמים שיש לי טלטלים, אני לא חושבת שמישהו אשכרה ציפה לדבר הזה. כאילו, אני בטוחה שחשבתם שאני מדברת על שיער רגלי וסתם מתבכיינת, אז לא, אני מטולטלת. מאז ומתמיד ועד כיתה ט', כאילו מ-2009 אני עם שיער חלק כל הזמן. רוב האנשים שמכירים אותי שנים לא זוכרים שיש לי טלטלים, ובטח שלא ברמה הזאת. ואנשים חדשים שהכירו אותי בתקופה של השנים מכיתה ט' ומעלה בכלל לא ידעו את זה. בואו נגיד שנוב גילה שיש לי טלטלים אחרי הרבה זמן שלנו ביחד, והוא אף פעם לא ראה אותי במצב כזה. אני ממש מקווה שלא צופה בסרטון הזה. כן, אחרי שעמלתי באמת המון זמן כדי להשמיד מהרשת תמונות שלי עם טלטלים, החלטתי שהגיע הזמן להיפתח אליכם, להראות לכם יותר מי אני. כאילו כל הזמן אני מראה את הדברים היפים והדברים הטובים, אבל זה הטלטלים שלי, זה השיער שלי, אני לא אוהבת אותו, אני לא מרוצה ממנו, וזו הסיבה שאני מחליקה אותו כל הזמן. אבל חשבתי שיהיה פייר מצידי שתראו אותו פעם אחת. אז כן, זה יהיה פעם אחת ואחרונה, אז אם אתם רוצים פשוט תנצרו את הסרטון הזה, כי אני לא חושבת שזה יקרה עוד פעם. אז אם שאני מצלמת לכם בתכלס סרטון עם טלטלים חוץ ממה שאמרתי קודם, היא כי אני רוצה להראות לכם איך עובד המחליק החדש הזה של חברת רמינגטון. ואני יודעת שכאילו צפיתי שיהיה תגובות של זה לא חוכמה, יש לך שיער חלק, יש לך פה, יש לך שם. אין לי שיער חלק, יש לי שיער עם טלטלים מהשורש, לחס, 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 ואני הולכת להראות לכם איך המחליק הזה בעצם עובד עליו. אני מנסה להחזיק אותו בלי שהוא יחזיר לכם אור. כן, בערך ככה. אוקיי. אני הולכת לדבר איתכם על הדגם החדש של המחליק של רמינגטון, זה רמינגטון פרוטקט מדגם S8700. אז בתוך הקופסה מגיע הקייס הזה שכתוב עליו רמינגטון. ראיתי כבר כמה בנות שדיברו עליו, יש לו פתיחה מגנטית כזו ואפשר לשים את המחליק כאן. הבנות התלהבו מהעיצוב שלו, לדעתי הוא מכוער פצצות, אבל בסדר. חוץ ממנו מגיע החלק החשוב באמת, המחליק החדש של רמינגטון. ככה הוא נראה, יש לו פלטות יחסית, אני כל הזמן באה להגיד פלטות, פלטות יחסית רחבות, אבל כמו שאתן יכולות לראות ככה, הפלטה החשמלית מכסה רק בערך 2/3 מתוך כל השטח של הפלטה. ועוד שנייה אנחנו נדבר על למה בעצם. חשוב לי להגיד שהיה לי מחליק מהדגם הקודם של רמינגטון, אני לא זוכרת את הדגם בדיוק, דיברתי עליו בסרטון ביוש כי השמדתי אותו. זה הדגם החדש והמשודרג שלהם, הוא היה בצבע אדום כזה. המחליק הזה כולל בעצם את כל היתרונות שהיה למחליק ההוא ותוספת. זאת אומרת, אם אתם מתלבטים בינו לבין המחליק השני, ואני חושבת שהם עולים אותו הדבר, ללא ספק לאכול המחליק הזה, כי יש בו פשוט את כל הדברים הטובים ועוד משהו שאנחנו עכשיו נדבר עליו. מה שמיוחד במחליק הזה ושונה מכל המחליקים שאי פעם ראיתי, זה שהמחליק הזה הוא בעצם כמו מגהץ עדים. זאת אומרת, כאן מאחורה יש מקום שמוציאים וממלאים אותו במים, ולאחר מכן מכניסים, ותוך כדי השימוש יוצאים מעין עדים שעוזרים למחליק להחליק את השיער יותר מהר ויותר בקלות. כמו שיש מגהץ עדים לבגדים ומגהצים והעדים יוצאים ויש איזושהי נוחות שעוזרת למגהץ לעבוד יותר מהר, על זה מבוסס העניין פה במחליק של רמינגטון. זה היתרון של המחליק הזה ביחס למחליקים האחרים של רמינגטון מהסדרה האחרונה שאני ניסיתי בכל אופן. נוסף על כך יש לו את היתרון שלהם, יש שהפלטות הקרמיות פולטות מעין חומר שנקרא קרטין והוא מגן על השיער, וכתוצאה מכך השיער ממש לא נשרף. השימוש במחליק האדום לצורך העניין שהשתמשתי בו באמת לפחות שנה ומשהו באופן קבוע ויומיומי, ממש לא שרף לי את השיער. הייתי משתמשת בו המון והשיער שלי היה נראה מדהים. אז אני ממש שמחה שרמינגטון הוסיפו גם למחליק החדש עם החידושים שלו גם את היתרונות של המחליקים הקודמים, ובעצם עשו מין דגם אחד משופר ומדהים. אז אני רוצה להראות לכם איך הדבר הזה בעצם עובד. אוקיי, אז חיברתי את המחליק לחשמל. כאן יש כפתור של ההדלקה, אני לוחצת עליו, וכאן מתחילות להבהב הטמפרטורות בעצם. אפשר לעלות ולשחק עם זה בלחצנים שכאן. אני אוהבת לעשות את זה על 210, 230 זה העוצמה הכי גבוהה, לפעמים אני עוברת ל-230 כשהשיער שלי ממש קשה. נתחיל על 210 ונראה. המחליק בגדול מתחמם ממש מהר, בגרמה של הוא כבר חם עכשיו וחיברתי אותו והדלקתי אותו לפני שנייה, אז המחליק ממש מתחמם מהר. אני מתחילה להסתרק, וכשאני מסתרקת זה בעצם פותח את הטלטלים, אז אני הולכת להיראות אריה הרבה יותר ממה שאני עכשיו. כן. אני עדיין לא מאמינה שהראיתי לכם אותי עם טלטלים. יש מצב שאני אתחרט ואני בכלל לא אעלה את הסרטון הזה.
ואחרי שאני מסתרגת אני לוקחת את התרסיס הזה של טרסמי, אני חושבת שאומרים, מישהי תקנה אותי, אני לא בטוחה, ואני הולכת לרסס כדי להגן על השיער שלי מהחום. אחרי שאני מחכה כמה דקות שהתרסיס יספג, אני מתחילה להסתרק עוד פעם כדי לעזור לו בעצם לחדור לשיער. עכשיו אני לוקחת קליפס ואני הולכת לחלק את השיער כדי שיהיה לי נוח לעבוד. אוקיי, עכשיו בואו נפעיל את העדים. לוחצים על הכפתור הזה שכאן לחיצה ארוכה עד שהוא נהיה כחול. הוא אוטומטית מוריד את המעלות ל-170 ואז אני מציקה לו ומחזירה אותם ל-210. עם מברשת קטנה ועגולה אני בעצם תופסת את השיער כדי שאם הוא יהיה חם אני לא אצטרך להחזיק אותו ביד. אני לא אראה לכם את המברשת כי יש בה שערות. אם אתם רואים עדים, זה בדיוק העדים שאני מדברת עליהם שהמחליק עצמו פולט בעצם בשביל לעזור לכל העניין הזה לקרות. אגב, לא הראיתי לכם, כאן מכניסים בעצם את המים ומכאן יוצאים העדים ישר לאזור הזה ואז ישר הפלטות. בגלל שהפלטות הן רק בצד אחד ובצד השני יש רק את העדים, צריך לשים לב איך מחזיקים את המחליק. אני צריכה להחזיק את המחליק כשהפלטות יותר קרובות לכאן כדי שהוא יהיה ממש קרוב לשורש. עכשיו אני מוציאה את הקליפס ומחלקת את השיער לעוד קבוצות כדי שיהיה לי שיער להחליק. זה ממש עוזר לסרק את השיער ממש לפני שעושים את המחליק, כי אז זה קורה הרבה יותר מהר. אני שמה לב כל פעם להפוך את המחליק כדי שבאמת הפלטות יהיו קרובות לצד של השורש של השערה. אגב, אם צפיתם בסרטון הזה של יוטיובריות מארצות הברית, יש מצב שזה טיפה יבלבל אתכם. איפה שאנחנו שמים את המים, יש יוטיובריות ששמו מין חומר כזה של רמינגטון, משהו מקדמיה אויל אני חושבת שזה היה, במקום המים, שהם אמרו שזה כאילו יותר טוב. אז בגדול המחליק שאנחנו קיבלנו בארץ הוא בגרסה טיפה שונה, זה כמו הגרסה של אירופה, ולנו אין את זה, זאת אומרת, רמינגטון לא מוכרים בארץ את השמן מקדמיה הזה, והוא גם לא כל כך טוב למחליק הזה, לפי מה שאני הבנתי. כמו שאתם יכולים לראות, מספיקה פעם אחת של מעבר על השיער כדי להחליק אותו לגמרי. אני תמיד מפחדת ואז אני עושה את זה עוד פעם, אבל בגדול זה מספיק. עכשיו כמעט כל השיער חלק חוץ מהפוני, שאותו אני לא יכולה לעשות עם המחליק הזה כי הוא רחב לי מדי, וגם זה שהפלטות בעצם זה לא פלטה מלאה אז יותר קשה לי לעבוד איתו, אז אני אעשה את הפוני עם מחליק אחר ואני אחזור אליכם. וזהו, ככה השיער שלי נראה שהוא חלק לגמרי. אחרי שאני מסיימת אני תמיד עוברת לאיזשהו שמן לשיער, זה של לוריאל אלוויל, יש לי גם של נטורל פורמולה שאני מאוהבת, שאני מאוד אוהבת, אמרתי שאני מאוהבת, שני פמפים, ואני פשוט שמה על השיער בעיקר על הקצוות כדי שהוא יראה יותר כזה חי ופחות שרוף, וגם כדי שישמור על המחליק כדי שלא יערס. לפעמים הטלטלים כזה קופצים החוצה, אז שלא. וזהו, ככה השיער שלי נראה בסופו של דבר. נראה לי שעכשיו יותר קל לכם ככה לזהות אותי ואני יותר מוכרת לכם מאשר עם הרעמה שהייתה לי פה מקודם. אני יותר אוהבת שיער חלק, לא יעזור שום דבר. אני חושבת שטלטלים זה מאוד יפה, פשוט לא עליי. אני מ-2009 החלטתי שאני רוצה להיות עם שיער חלק, עשיתי החלקות יפניות, קראטין, הכל, מחליקים, פנים, כל דבר.
ואני אוהבת את השיער שלי ככה, אז זה מה שיהיה, וכן, אני מקווה שנהנתם. אני בטוחה שאני הולכת לקבל מלא שאלות של מאיפה אפשר לקנות את המחליק הזה, אז בגדול מוצרי רמינגטון נמכרים בכל מיני חנויות חשמל, כדאי לכם לבדוק בחנות חשמל שקרובה אליכם הביתה. אם אני אדע על חנויות ספציפיות, אני אשאיר בקופסת המידע כמובן עם כל הפרטים עליו, שבטוח שכחתי להגיד ואני אתבאס בסוף, אז תחפשו פרטים בקופסת המידע, גם מחיר והכל. אני חושבת שאולי באזור 500 שקלים, אבל שוב זה יהיה מפורט למטה. אני חייבת להגיד שאני ממש מרגישה שהתקדמנו איזה צעד במערכת יחסים שלנו, ושאשכרה חשפתי לפניכם את הטלטלים שלי. זה הזוי, אני לא מאמינה שעשיתי את זה. אני מקווה שאהבתם את הסרטון ושהוא עניין אתכם ושהוא הועיל לכם וקיבלתם ממנו הרבה מידע. אם כן, אל תשכחו ללחוץ על הלייק ולהשאיר לי תגובה למטה, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אז ממש כאן יש כפתור שנקרא סאבסקרייב, תלחצו עליו ותקבלו עדכון בכל פעם שעולה סרטון חדש לערוץ. וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!